זה בא לי משה, פורט, התחתנו לפני 11 שנה. הוא נכנס במשפחה שלנו, וקיבלו אותו יפה, אני חושבת, וגם הוא קיבל את המשפחה יפה. זה מה שאני חושבת, יותר הכל, שיגיד לבד. גם אני יכול להגיד, תראי, אחרי שעברתי משבר ושאשתי נפטרה לפני 12 שנה ב-84, באמת מצאתי אישה נעימה, משפחה חמה, אני יכול להגיד שאני מרגיש טוב, בייחוד לגביי, שאני, לנו לא היה ילדים, אבל היה מפח גדול בשבילי, השתלפתי יפה לפי דעתי, ואני מרגיש טוב, משפחה חמה, ואנחנו חיים את החיים שלנו בתור גמלאים, חיים יפים, ומשתדלים... לא חסר לנו שום דבר. לא חסר לנו כלום, אנחנו חיים יפה וטוב, והולכים את החיים מה שאפשר לנצל, אחרי הפרישה שפרשנו ועבדנו קשה, ואפשר לומר שחיים... נורמליים. כן. כמה שאפשר. עד 120. תודה. תודה. כן. טוב.